רואים את המסעית מגיעה, מרימה את הארגז, שופכת את הפסולת, ואז החבר'ה שלנו מגיעים ועוצרים אותו. מאוקטובר עד מרס, כל פסולת הבניין הזה תישאר כאן במקום? כן. מה? לצערי, כן, זה המצב הקיים. העובדה שפסולת הבניין נמצאת בנקודה הזאת ולא נאספת עדיין, היא לא הדבר היחיד המוזר שקורה פה. יש פחים של צבעים שעם הגשם נשטפים, זה יעשה זיהום לקרקע. תראו איך מתחת לאף של כולנו נערמים הרים של טיח ובטון וחומרים רעילים. ברוכים הבאים לארץ הפיראטית. כאן משליחים בכיף פסולת בניין. תגידו, בהגבעות שם, אתם יודעים מה יש? מה יש שם? סקל. מי זורק שם את הדברים, ראיתם? וואי, איזה קטע. זה פסולת בנייה. אחריות מי? בסמכות מי? מטפל בזה מי? זאת שאלה טובה. גם אנחנו לא האמנו שהתופעה של זבל בניין כל כך נפוצה. מתברר שמדי שנה יש מעל 6 מיליון טונות פסולת בנייה. מתוכם יותר מ2 מיליון טונות בערך נזרקים אל תוך שטחים פתוחים. בוא נשב על הפסולת. הפסל של הטבע. לא בדיוק, לא בדיוק. למה בערך? כי אף אחד לא באמת יודע את המספר המדויק. וזה חלק מהסיפור. 500 מסעיות ביום שופכות את הפסולת שלהם בשטחים הפתוחים, שזה מגיע למצטבר ל-180 אלף מסעיות בשנה, ששופכות פסולת בניין בשטחים הפתוחים. לא יוזזו את הפסולת הזאת וגם לא את הפסולות אחרות, וכל האזור הזה מלא בפסולת בניין שנעלם. זה סוג של אנדרטה כזאת שלא יוצאת. אז קבלנים פרטיים שופכים את הסחלה מהדירה שבנו כמו כלום בשטחים פתוחים ברחבי ישראל. אבל זה לא רק קבלנים פרטיים. אפילו חברות ממשלתיות בונות ואז משליחות. בשטחים פתוחים. ועוד לפני שנגיע ללמה, בואו איתנו לסיבוב ברכבת. יופי של מקום יש לכם. מקום מדהים. המקום הכי טוב לחיות בו בארץ. רק מה? רק יש פה זבל. יונתן שליטה, דור 4.0 מכפר ויטקין, הלך יום אחד לטייל עם הכלבה. השביל הזה שאתם רואים פה כזה שביל לאורך הרכבת, שם זה נחל אלכסנדר. אני הולך ופתאום אני רואה הר עצום של זבל, של מתכות, של פלסטיקים, של בטון. בזווית העין הוא הבחין איך השיפוצניקים מהקו של רכבת ישראל בויטקין, משליחים עודפי אפר יחד עם אשפת בנייה ומשאירים הכל תחת כיפת השמיים. בהתחלה אני חשבתי שכנראה שיפנו את זה מהר מאוד, שאולי הם שמו פה את זה ככה לשבוע, שבועיים. רק שמאז חלפה חצי שנה, ופסולת הבניין בתחנת הרכבת שעוברת שיפוץ המשיכה בתפיחה. הזבל הזה הוא מחלחל לקרקע, הוא מזהם את האדמה החקלאית, וזה פשוט חבל, זה חבל שדבר כזה מתאפשר ואף אחד לא עושה עם זה שום דבר. יונתן ניסה לקבל תשובות ולא הצליח. אז הוא קרא לנו וניסינו גם אנחנו להשיג את קבלן השיפוצים של רכבת ישראל. היי דוד, זאת יפעת גליק, מוסף הזמן הירוק, כאן חדשות, מה נשמע? תודה. אתם שיפצתם את הרכבת באזור כפר ויטקין. כן. בעצם מה שקרה זה שאתם השלקתם את כל פסולת הבנייה לשטח פתוח ולא ניקיתם את השטח בערך חצי שנה. אני מה שהרכבת מטילה עליי אני עושה. גיל הרכבת דיברת, לא אליי. אבל זה נראה לך... הלו? מבדיקת הזמן הירוק עולה שבעבר רכבת ישראל כבר דרשה מהקבלן הבהרות בעניין הפסולת. לאחר הפנייה שלנו, הקבלן האיץ את מלאכת הפינוי, אבל כפי שתראו מיד, היא עדיין ממש לא הושלמה. זאת אומרת, זה פשוט נקבר תחת הגשמים והרוחות כן, יש פה קבלים, יש פה בטון. אז אם הקבלן לא מפנה את הזבל, אולי המועצה האזורית עמק חפר תעשה את זה. איפה גלית שאול? למעלה? השאלה, אם זה לא התפקיד של המועצה לעשות, לפנות, לבוא, להתעמת עם האנשים. הפוך, מישהו מהתושבים של המועצה אחראי על זה שעברייני בנייה מכל המדינה מגיעים ומלכלכים פה? בעיניי, יש מדינה בהקשר הזה, והיא צריכה להיות אחראית. אני במקרה כזה אמורה לחייב את המדינה ולהגיד לה, תנו לי תקציב, תעזרו לי לממן את הפקח הזה של השטחים הפתוחים שמסתובב. עוד 1001 דברים, למה זה אחריות של התושבים שלי? החוק אומר שהמזהם אמור לשלם והוא מחויב גם לנקות, אבל לא תמיד ברור מי לכלך.
החוק גם לא מעביר את הסמכות לרשות המקומית. תסתכלי. מה? את האירועים מהסוג הזה. פינו, פשוט פסולת. פסולת בניין כזה. פסולת בניין, ערימות ענקיות, בשטחים החקלאיים, פה בעמק, במזרח עמק חפר. ראשת המועצה מספרת שלפעמים היא כן מוציאה מקופת הארנונה של התושבים כדי לפנות את פסולת הבניין של העבריינים. פשוט כי לא נעים לחיות עם הזבל. אז אתם לקחתם את זה על עצמכם? נכון, פיניתם בעצמכם? נכון, נכון. עזבי, זה כל יומיים יש לנו דבר כזה. משטרה ירוקה להגיע אליה, זה, בוא נגיד, נדמה לי אולי יש אולי פקח אחד בשנה. כמה זה הצוות שלך? אנחנו ארבעה אנשים. נחזור על זה שוב. מפקחים? כן. ארבעה אנשים. אני מתבייש להגיד את זה. כן? כן, כן. ארבעה פקחים ירוקים צריכים להתמודד עם מחוז ירושלים. זאת אומרת, לא רק עם בעיות פסולת הבניין, עם כל חבילת הצרות הסביבתיות. עוד כמה מטרים? יש פה עוד? עוד מתחם, של השלכה. בוא נזה מטורף. אם אתה צריך דשא סינתטי, יש פה. בישראל יש 38 מקומות ייעודיים שבהם אמורים להטמין פסולת בניין. אז מה הבעיה? להטמין אשפה עולה כסף. ומדוע לעבור תהליך של שינוע, למשל, כשאפשר לזרוק הכל בבת אחת בצד הדרך? מספיק. שלושה פול טרלרים בלילה, על מנת שתוך שבועיים תראי את המצב הזה. בהתאחדות קבלני השיפוצים השבוע אומרים, עדיף לנו לעבור על החוק. אתה עובד בתל אביב, מה תדע, עם 10 עסקים לסוף ראשון? זה האתר היחידי שיש. הם הופכים אותנו לעבריינים כי לא נותן לנו פתרון. אתה תופס מישהו, מה? כמה אתה נותן לו? כמה זה גובה? 3,000 שקל. 3,000 שקל? על השלכה בודדת, פעם ראשונה. מה אתה חושב? הדעה האישית שלי לא רלוונטית, אבל מה אני חושב? כן. לו היו משלשים ומרבעים את סכומי הכנסות, היה קצת רגוע יותר. כן, את מחייכת ואת צודקת. אבל כשאני מחייך, אני מחייך מעצבות. כי 3,000 שקל, הוא עושה את זה ביומיים שלושה של העבודה. זה ממש לא יזיז לו. מדינת ישראל מייצרת 6.2 מיליון טון של פסולת בניין מדי שנה. במשך 30 שנה ושלושה דוחות מבקר מדינה, שום דבר לא קרה. האמון שלנו הוא כרגע מה שנקרא בקנטים, הוא אפסי. זה חידלון, וזה חידלון שאני לא יודע להסביר אותו. למה? למה? מבקר המדינה מצא שב-2019 חולקו 260 דוחות בלבד. נזכיר, כמה אלפי שקלים בלבד, דין וחשבון לכל אחד מהעבריינים. בדיחה במונחים של מכת מדינה. מצד שני, נראה אתכם משקיבים מערבים, ארבעה פקחים. כשאתה רואה את המקום פה, מה זה עושה לך? מה זה עושה לי? זה עושה לי רע. האמת היא פשוטה, מדיר שינה מעיניי. עושה לי רע, זה עצוב. למרות דוחות חוזרים של מבקר המדינה, דיונים בכנסת ישראל, ואין ספור תלונות על היעדר פיקוח, נראה שעד עכשיו לאיש לא אכפת. בינתיים, הבנייה בישראל רק הולכת ונעשית צפופה יותר, ואיתה הפסולת, שנזרקת והופכת שטחים פתוחים לערים של זבל. מרכבת ישראל נמסר בתגובה. בחודשים האחרונים הועברו לקבלן האחראי הנחיות לסלק את הפסולת מהאתר ולפעול בהתאם לתקנות ולהסכמים. הקבלן החל בניפוי הפסולת וסילוקה. בימים אלו הואץ התהליך. הרכבת תפעל מולו בכל האמצעים העומדים לרשותה לוודא שכך נעשה. תגובת קבלן הרכבת. יחסון האדמה הנעל בהתאם להוראות החוק. האדמה הועברה לשימוש חוזר לרבות שאריות חומרי הבניין אשר מוחזרו, וגם כאן אותו מטרד הופך למשאב, כפי שהחברה חרתה על דגלה.